היכן יש לכם סיכוי לעשות את עסקת חייכם? מיד העיר הבאה במצד הערים המבטיחות של העשור הבא. המדרגים נזכיר מיטב אנשי המקצוע בישראל שהתבקשו להאריך, שמאים בכירים, מנהלי קרנות נדלן ועוד. אלו חמש ערים יבטיחו לכם בסבירות גבוהה רווח מרשים של עשרות אחוזים בעשור הקרוב, והערב העיר שמפתיע כשהיא כובשת את המקום השני. הנה. היא גובלת בבן גוריון, אבל שנים שלא ימריאה. היא סמוכה ליהוד שעקפה אותה בסיבוב. אבל אולי, אולי עכשיו הגיעה המקפצה שחיכתה לה. גבירותיי ורבותיי, קבלו את המקום השני במדד שלנו. קבלו את אור יהוד. שלום, גבירתי, ראש העיר. ברוך הבא, שרון. ברוכה נמצאת, מה נשמע? אני בסדר גמור. איך מרגיש לך המקום השני בדירוג שלנו? משמח, לא מפתיע. כי אני יודעת מה עשינו פה בשנים האחרונות כדי לקדם את העיר, להביא לצמיחה שלה ולגידול שלה. אני שמחה שזה בא לידי ביטוי גם ברמה הארצית. מה זה יהיו המומחים שלנו? נדמה שכאן זה לא כל כך מסובך. העדות הטובה מכולן, שדה המנופים הזה. אמנם הייעוד של 80% מהבנייה למגורים כאן, למחיר למשתכן, למה שנשאר לשוק החופשי, הביקוש גדול. למה בכל זאת לקח לאור יהודה כל כך הרבה שנים לעלות כשחקנית משמעותית על מפת הנדלן של ישראל? לאט לאט אנשים, גם המשקיעים, מרגישים שפה זה המקום הנכון. לא לשכוח, אור יהודה נמצאת בצומת מאוד מאוד חשובה, צומת שהיא קרובה לנדבג, היא קרובה לכביש 6, היא קרובה לתל אביב, היא קרובה לבית חולים תל השומר. זה אומר שממש בנסיעה קצרה אפשר להגיע לכל מקום. אבל הייתה קרובה כל השנים. נכון, אבל שוב, היא לא הייתה מספיק נוצצת. כן, גם היום העיר הוותיקה רחוקה מלהיות נוצצת, תראו את התמונות, אבל בכל רחוב שלישי שלט לקראת פינוי בינוי והתחדשות עירונית. אז כשמסתכלים על העסקאות האחרונות, דירת שלושה חדרים, קצת יותר ממיליון, דירת ארבעה חדרים, 1.5 מיליון, ואנחנו בלב ליבו של גוש דן, אפשר להבין מדוע המומחים רואים כאן אפסייד משמעותי, כלומר אפשרות לעליית מחירים משמעותית בעשור הקרוב. אור יהודה עוברת מעין מתיחת פנים, יש עוד הרבה עבודה, לכן כנראה הפוטנציאל, ולכן המיקום המאוד מאוד גבוה של העיר במדד העשור שלנו. כאן למשל ייבנו 656 דירות במקום 114 שיהרסו כנראה כבר בשנה הקרובה. על דירת ארבעה חדרים כבר דורשים כאן על הנייר 2.2 מיליון. אם טוב להם בעיר, תאמין לי שהם ספרו לחברים, למשפחה, ואז מי שיבין שזה הפוטנציאל להשקיע, יבוא לפה. אז מחר נחשוף את העיר המנצחת, בינתיים זהו הדירוג לעשור הקרוב. בת ים במקום החמישי, חריש רביעית, את המקום השלישי אצלנו כבשה אילת, אור יהודה כאמור, שנייה.